רגע, בא אותו ממול, חכו רגע. מה לא יוצא? איזה יוצא. וואי, וואי. ברוריה, זה מחר לא יהיה. צריך לצלם את זה עכשיו. זאת המנהרה שאנחנו עוברים אותה לצד השני. עוד מעט אתם כיף. אתם פשוט קשה להסביר דברים שקשה לדמיין אותם. חבר'ה, אתם לפעמים שואלים שאלות שהן חסרות משמעות, כאילו הרצון שלכם לנתח כל דבר בצורה אנליטית, לא, זה הסכנה הכי גדולה שיבוא זרם חזק ויעיף, אז אסור כתפי... כי אלה באים, הם עולים על הדאגור, אתם תופסים תור, אתם לא קולטים את זה, אתם פשוט תבינו שאם מישהו נתקע פה ולא עולה, אז הוא צריך לחזור את כל הדרך הזאת בחזרה, ולהגיע בכלל מכיוון אחר ל... עכשיו, יש לו בעיה. הוא חייב לחזור אחורה, חבר'ה, למה זה כאן המעבורת מגיעה? אין, להם מותר לחכות פה, לאף רכב אחר אסור לעלות. כן, המעבורת מגיעה לכאן. ופה, הנה, אתם רואים אותה, יש אפשר דין המכוניות, הם אמרו. בואי, אדם, זירה בואה, אבל. Я не компас. Друг там шо? Амир! Капро, Орла, ради Бразил Дельго. Я Мадми Йорн, не то Сенсонер. Фотография. Фотография Америка, Америка. Фотография? Дешланд, бане, бане, бане. זה הרי רק לא ליפול למים. רוכה שכור שנפר הנה שתחוי, שכור שנפר פרטין, שום פועלה, שוב שעשתו פעם טלפון. רבא ג'י. שוצאת ברחבי אלבניה במשך שנתיים וחצי. Thank you.
הם עלו במגלה הראשונה. יש בה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אורה, יעל ותמי. כן. עכשיו נתחיל עם הבנים. למעלה, למעלה. איפה דעת? מי שמתחבר איתך אפשר להחליף אותו. כמה רוצים דג? מי שרוצה דג ולהשאיר את היד למעלה. חבר'ה. Jag är helt enkelt. Om du tycker att jag kan dra dig, jag är helt enkelt. Men det kommer att vara så.
אתה רוצה לקנות, למכור לנו את זה? ג'ירו, ג'ירו. מה הבא? ג'ירו, ג'ירו, ג'ירו באיטליה. לא, לא ג'ירו. Thank you.